תמיד ידעתי שאני רוצה לטייל, כזה חלום שלי עוד מבית ספר, מהצבא. החוויות האלה של המזרח הרחוק נראות לי בעיניי, בתור מי שמתעסק עם סיכונים, נראות לי מסוכנות. ברגע שהיא החליטה שהיא נוסעת, היה לה ברור שהיא רצתה את המאגנוס לוויאני. בתחילת אפריל טסנו לנפאל, הגענו לשם, מצטער כזה, פגשנו הרבה חברים, היו שם המון אנשים שהכרנו. הדבר שהכי עניין אותנו זה הטרקים בנפאל ששמענו עליהם המון. הטרק שיצאנו עליו הראשון שבחרנו, אחרי שהסתכלנו על כל הטרקים, זה אלנסטן. הימים ממש ארוכים של הליכה, מאוד קשים, אבל שווים את ההשקעה והמאמץ. כבר עשינו דרך די ארוכה. בערך בשעה 12 בצהריים, הגענו לאחד הכפרים, נכנסנו לכפר, כפר קטן של 5 בתים, ובכניסה לכפר, פשוט הרגשה שכל האדמה תחתנו התחילה לירוד, ראיתי את הכל זז מולי, לקח לי כמה שניות טובות להבין שזאת רעידת אדמה. היינו בשוק, קנו המון כמה אנשים שם, זה היה 50 אנשים בערך, גם נפאלים, גם תיירים, וכולם היו מאוד חסרי אונים. ברגע שזה קרה, הוצאנו את הטלפונים, וראינו שאין שום קליטה, לאף אחד לא הייתה, ובעצם הדרך תקשורת היחידית שלנו הייתה עם הטלפון הלווייני. נעמה שלחה הודעה של SOS, ואז כבר קצת נלחצנו. רגעים הראשונים פשוט התעסקנו בתקשורת אינפורמטיבית. העברנו לה, אני חושב, ביום הראשון איזה 10 הודעות. קיבלנו כל הזמן הודעות בטלפון הלווייני, אל תזוזו מהמקום, אנחנו יודעים איפה אתם, רק אל תזוזו, כי מסוכן בעצם ההליכה מסוכנת. קשר בסדר גמור, טוב מאוד עם אייל, עם חיליק לאורך כל הזמן, דיברנו איתם כל הזמן, קיבלנו מידע, הם היו רגועים, אני חייב להגיד. יותר רגועים מאיתנו. הגיע מסוק שהתקרב אלינו, נחת בכפר שלנו. מהמסוק יצא בחור ישראלי, קצת נעמה, לי זה היה רגע ממש מרגש. וזהו, הבנו שכאילו, שאנחנו יוצאים מפה. אנחנו מרגישים שאם לא היה את המכשיר, אז אני לא יודעת איך היינו צולחים את האירוע, כי בעצם המכשיר זה היה הדרך היחידה לייצר תקשורת איתנו.